רוצה להציג לכם משהו, לוח או אייפד או לוח כתיבה אלקטרוני. בשנת 2009 פתחתי את הערוץ, 2010 פתחתי את הערוץ, והייתי הראשון בישראל חד משמעית שהעלה סרטונים עם לוח כתיבה אלקטרוני. לוח כתיבה אלקטרוני, לא אייפד. אני רוצה לספר להם משהו, תלמידה סיפרה לי. מורה בחטיבת ביניים רצתה ללמד אותם משהו על פרבולה או משהו כזה, והיא רצה להראות להם סרטונים ביוטיוב שיסבירו להם על הנושא הזה, ואז היא העלתה במצגת כל מיני סרטונים, ובין הסרטונים יראו אותי. ואז התלמידים אמרו לה, כן, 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 תשימי אותו, תשימי אותו. אני אומר את זה במלוא הצניעות. והיא אמרה, לא, לא, עזבו, עזבו, הוא משתמש בלוח, אני רוצה מישהו עם לוח כתיבה אלקטרוני, עם אייפד. תכף אני אגיד לכם משהו על זה. אבל מה שהצחיק אותי, שאני לא מעלה הרבה סרטונים לכיתות ח', העליתי סרטונים לכיתות ח', אבל לא הרבה, והיא אומרת, היא אותה תלמידה והיא צילמה לי, אני פשוט עם ילדים קטינים, אני לא יכול לפרסם את זה, הם דפקו על השולחן, דפקו על השולחן, צעקו, עובד, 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 עובד. זה משהו שחימם לי את הלב, באמת. חימם לי את הלב ברמות, חבל לכם על הזמן. רציתי לומר לאותה מורה, אני יכול לפתור פתרונות באייפד. יש לי את כל הכלים לפתור פתרונות באייפד. אני אוהב להסתכל לתלמידים בעיניים. אוהב להסתכל לתלמידים בעיניים, יש גוון קול, יש תנועות ידיים, יש פרצוף, יש הבעות. זו הדרך ללמד. זו הדרך ללמד. כשאני מחזיק אייפד וקשה לי. קשה לי להקליט סרטון באייפד, ממש קשה לי. כשאני מחזיק סרטון וכותב ככה, אני מרגיש שאני לא מחובר לתלמיד. אני לא מצליח להעביר אנרגיות. לא מצליח להעביר את מה שאני רוצה להעביר. ולכן, יש לי אייפד, יודע להשתמש בו, יש לי לוח, אני מעדיף לוח, מצלמה ומבט בעיניים. זה הקשר בין מורה לתלמיד, בין מורה לתלמיד. כדאי שעוד כמה יאמצו את זה, זה יפה טכנולוגיה, הנה אני מחזיר את העיפרון היפה והנחמד הזה, זה יפה טכנולוגיה, אבל טכנולוגיה זה לא חזות הכל. אז מורתי, תראי להם את הסרטונים שלי, הם רוצים אותם. ביי חברים, ביי ביי, להתראות.